בניגוד לאמונה שהמוזות שותקות את רועמים התותחים, מוכיח העם הסורי את ההפך. בימים אלו מוצגת במכון הטכנולוגי בחולון תערוכת פוסטרים בשם "העם הסורי יודע את דרכו", באוצרותה של דוקטור יעל אילת ון אסן. הפוסטרים הם פרי עבודתה של קבוצת אומנים הפועלת במחתרת בסוריה ומחוצה לה. הם פועלים בצורה מבוזרת, אין איזה דמות מארגנת. הם עושים שימוש באינטרנט, ברשתות הקהילתיות, על מנת להפיץ ולהשפיע על המאבקים שמתרחשים בתוך סוריה. לצד הביקורת הפנים סורית שעולה מהכרזות, מבקשת התערוכה לפרק את הסטריאוטיפים של הציבור הישראלי ביחס למתרחש בסוריה. היא נוקטת מבט אירונית, מדברת על נקודות העיוורון. נקודות עיוורון, הכוונה היא מקומות שבו אנחנו מסתכלים על הדבר הזה בצורה סטריאוטיפית שמאששת את הדעות הקדומות שלנו. התחושה מאוד חזקה שהתקבלה אצלנו, כלומר אצלי ואצל האנשים התעסקו, החוסר עניין שיש לנו במה שמתרחש בעולם הערבי, תחת שמות כלליים כאלה, לא באמת מתעניינים, לא באמת רוצים לדעת מה קורה שם. ואולי המטה-טקסט של התערוכה הזו עוסק בטרגדיה שמתרחשת לנגד עינינו.